אהלן, מה העניינים? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה, תודה, מה נשמע? אתם יכולים להתרווח בקורסה, בספה, להכין לכם איזה קפה. אני לא יודע אם אתם שותים קפה בשעה כזאת. כן. יחסית מאוחר, יש ילדים, יש זה. חבר'ה, הולך להיות לכם מעניין, אני מבטיח לכם. תראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם. מתן פלג! אהלן, ערב טוב. מה נשמע? מה קורה? בסדר, בסדר. כן? החמאתי לך, אני אחמא לך שוב. אתה נראה בהיר היום, יפה, חזקנה. אני כבר בהירה. ככל שאנחנו משחירים, ככה אנחנו מבהירים. יפה. תודה, ברל אקרומבי, רבותיי! מה קורה, ברל לנער הגבוהות שלנו? מה העניינים? בסדר, הבנתי שהיום שלזינגר על תקן החרדי, על עניין תקן בן גביר פה, סתם. בסדר, כן. מה, חזרת מההתפרויות, השלכות האבנים, בלגנים? יהודי הפך לחיילת היום, חס ושלום, חס וחלילה, חס ושלום. אני רוצה לגנות את האלימות. היא לא מהמפגינים שעמדו בצורה מעוררת כבוד והפגינו, זה היה בשוליים של השוליים. אני שהייתי באירוע הזה במוצאי שבת, אנשים שלחו לי תמונות, לא ראיתי את האירוע, זה היה במרחק רב משם, שבבניקים, ואני לא רוצה גם כן להגיד, כל מיני שבבניקים חרדים שבאו לשם, שעושים הפגנות בבר אילן, גם ככה כל ערב, אז היה להם צומת אחד שמאלה. יישר כוח גדול. תודה. דינה דיין, רבותיי! שלום, ערב טוב, ערב טוב. מה העניינים? השתבח הבורא, מה קורה? בסדר, איך במצפה? טוב, נעים, קריר. יש יעלים וזה עדיין? הכל פסטורלי, מצפה מהממת. שקט, שלווה. הבלוקים עדיין אותם, בלוקים. אנחנו רחוקים מחולדאי. אנחנו פה חולדאי בצד השני. יפה, היה לך יום רגוע? כן. מעולה. ובפינת... את השמאלני המוכה, זה את השמאלני. החרדי המוכה והמוכה. מה נשמע יהודה שלזינגר? באת הערב בכתום. במקרה ספציפי, אני לא יודע איך יצא היום. אבל כתום בוהק באת היום. כן, אתה חושב? כן. שלז, אתה זורח לכל הכיוונים. זורח זה טוב. אני לא חושב שזה יוצא במצלמה מספיק בוהק כמו שזה במציאות. זה אופטימי, זה מרים. לא, הבאת הג'ינג'י היום, אז אמרתי בואו ניתן לו... אנחנו מוקפים פה, מוקפים. ניתן לו בעולי. לדרך אגב, אני עוד לא הפכתי משטרה, ואני מחפש שוארמה, אז... שוארמה? אני תמיד מסיים את השידור הזה רעב מת. והוא הולך לחפש שוארמה. בעיה פה בעיר הזאת. איפה גם? שני בערב למצוא רגל כרושה. חמישי דרך אגב... איך תאכל מעורב בשוק, אחוי טוב. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל מה יכול להיות. במקביל אני אכנס את הממשלה ב-48 השעות הקרובות כדי לקבל החלטה על הידוק הסגר במאמץ אחרון למיגור המגפה. בזכות מיליוני החיסונים וסגר קצר ומהודק, אנחנו נציל חיים רבים ונהיה הראשונים בעולם לפתוח את הכלכלה. טוב, אני לא מבין מה רוצים. נתניהו אמר שהוא רוצה סגר כבר לפני שבוע, שבועיים, והם כל החוכמולוגים האלה, רם שפע פתאום לא מעביר. בני גנץ, יש לנו את בני גנץ, תראו לנו בבקשה את בני גנץ, לפני שאנחנו מתחילים פה את הדיון, מה שהוא אמר היום, מר גנץ בנימין, המכונה בני, אפשר? הדבר בעיניי הכי חשוב, זה שנעשה את הכל על מנת לשמור על מערכת החינוך פתוחה. אנחנו צריכים לתעדף את המורים בחיסונים, אנחנו צריכים להקפיד על הוראות מאוד מאוד ברורות במשרד החינוך, בבתי הספר השונים. האם זה תנאי שלך, אדוני שר הביטחון? האם זה תנאי שלכם? אני לא נכנס לתנאי. טוב, אז זה מה שאני אומר, חבר'ה, תפסיקו לנו ברצינות. מה, אנחנו צריכים להגיע להתפרצות הזאת? הבנתי שאצל החרדים יש זינוק מטורף של ההתפרצות. יכול להיות שזה בכלל הווריאנט הזה של המוטציה הזאת, כן? חבר'ה, תהיו רציניים, מספיק, נו, אין מה לעשות, נסגור את זה, יש חיסונים, ברל כצנלסון יעזור ונפתור את העניין, מה אתם רוצים? בבקשה, גברתי. אני רוצה להגיד משהו על הפופוליזם הזה של... אני שומעת אותו גם משאש ביטון, אני שומעת אותו... אני לא מבינה מאיפה האנשים האלה לוקחים את האומץ ואת הסמכות לדבר באופן הזה. אנשים נפטרים, מדובר על חיי אדם. הצפי כרגע הוא על זה שיכולים להיות פה מאות ואולי אפילו להגיע חס ושלום, חס וחלילה שלא נדע לאלף מתים. זה המספר שמדברים עליו כרגע. אנחנו עם החיסונים לא נספיק להדביק את המספר הזה. מאיפה אנשים יש להם את האומץ? א', לעצור את החלטת הממשלה שהייתה צריכה כבר להיות לפני שבוע ימים, לסגור את הכל. תקשיבו, הרבה אנשים לא שרים שנייה, שלז. נגלה לך. רגע, אבל שלז, אני רוצה... מה זה? רגע, רגע, תן לי רגע. אל תגלה לו עוד שנייה. שנייה. אני רוצה להגיד על זה שמשפחות רבות סביבי לא שולחות את הילדים מיוזמתם לבית הספר. אנחנו... בגלל שאנשים... כן, אנשים מבינים שמדובר בדיני נפשות, יאללה. כן, תגלה לך. עכשיו תגלה. מהתקשורת? שם הם מקבלים את האומץ. פשוט לא יאמן. בתקשורת. לא יאמן. כן. לא בתקשורת יושבים מתחת לפלוריסנטים, לא נמצאים בדיונים, בערכות מצב, ב... הם לא יושבים עם, עם דוקטור שרון. ואם ביבי אומר שצריך סגל. לא צריך לנפור שום, מה זה? שמעתם את ה... היה ציטוט נפלא של דפנה ליאל, של מישהו מהאופוזיציה, כן.
שאומר, תכלס צריך לסגור את בתי הספר, אבל זה לא פופולרי, למה שאני אגיד את זה? שהם יסתפחו. אפס אחריות אישית לכל מי שלא נושא בתפקידים, ערימות של, של פופוליזם, ומי מטורף. שלא נושא בתפקידים, תקשורת שנותנת גב עצום, אני לא אוהב קונספירציות שזה כדי להפיל וכדי למנוע וכדי לא להגיע למרץ. אני לא אוהב את זה, אבל זה מתן כבר יגיד. אבל תקשיבו, יש פה גורמי מקצוע, הם צריכים להחליט, הם אמרו, וכל חבורת הכל סבבה עושה נזק. זאת שערורייה כל כך גדולה, כי הפעם באמת זה חיי אדם, פשוט חיי אדם. ואני הרי הראשון שתמיד אומר, לא לשלטון הפקידים, והמדינאים הם צריכים לקבוע, אבל פה זה בדיוק הפוך. כשמנכ״ל משרד הבריאות אומר שאנחנו בריצת אמוק של הידבקויות, תעצרו את בתי הספר. וזה פשוט לא יאומן שאנשים שאתמול אף אחד לא הכיר אותם, פתאום נהיו חברי כנסת. רם שפע. כן, מה זה הדבר הזה? אתה יודע מה הבעיה, מתן? אנחנו ננצח את הקורונה. לי אין שום ספק, אנחנו ננצח את הקורונה, הבעיה שהפופוליזם ינצח אותנו, וזה גם כן מה שחוזר על עצמו. פופוליזם, זה מזכיר לי בדיוק את הסיפור בעיירה, שיום אחד היה בן אדם שהסתכסך עם הגבאי, ואז בערב ראש חודש הגבאי דופק על השולחן, ואומר יעלה ויבוא, אז אותו בן אדם דופק, אומר לא יעלה ולא יבוא. מה שביבי אומר, צריך להגיד אפילו. בוא נראה קטע מוועדת החינוך היום, בבקשה. בבקשה. יש התפרצויות בגנים, בבתי ספר יסודיים, בחטיבות, בתיכונים, בפנימיות, במגזר החרדי, במגזר הערבי, במועצות אזוריות, בכל מקום. טוב, הבנו את העניין. בקיצור, חבר'ה, אני מקווה שיקבלו החלטה נכונה היום. יש לנו 13 שניות, אני אמרח, אני אגיד שביבי... לא, אני אגיד... לא, יש... תנו שבועיים, זבן וגמרנו, נעבור את זה. נמחא כפיים בפרסות. כולכם ב-14 שניות האלה, כולם, יאללה. נמחא כפיים במרפסות, ויאללה. יש בו זה אישוש למה שטענו לאורך כל הדרך. בוואלה, בתקופה של 4 שנים, פורסמו בערך 10,000 כתבות בעניינו של ראש הממשלה, רובן שליליות, אתם יכולים לראות את זה. מתוך הכתבות האלו, המדינה מדברת על 315 מקרים, כשיש מעורבות של נתניהו, לא מסביר לנו מהי בכלל אותה מעורבות, ב-150 מקרים. מעורבות ישירה, מעורבות שלו באופן אישי, יש בסך הכל ב-10 מקרים, 4 שנים, 10 מקרים, כלומר פעם אחת בחצי שנה, זו מעורבות ישירה של ראש הממשלה. ה-140 מקרים האחרים שראש הממשלה היה מודע להם, אלו מקרי דוברות. פשוט פעולות בסיסיות, שגרתיות, רגילות של דוברות. כלום ושום דבר. ראש הממשלה... תקשיב. לא, שנייה, כפי שאמרתי לא פעם, אני חושב שתיק 4,000 יתפוגג, יתנפץ, יתפייד. זהו, לדעתי. אין יותר להתפדד. גמרנו את העניין הזה. כי אלה הם מאוד קשה להוכיח שם שוחד. הם עלו על עץ, מה זה גבוה? מה זה גבוה? והם יפלו ממנו, שלזינגר, בבקשה. אני רוצה להגיד לך דבר כזה, כשאני לא בפטריוטים, אני מחלטר ככתב פוליטי של ישראל היום. ושם, דרך אגב, יש, אני בקשר עם ח"כים, עם דוברים של ח"כים, אני עושה איתם ראיונות. אם אני הייתי, באמת, אם היו רואים את הטלפון שלי, אם היו רואים את כל הפעמים שח"כים ודוברים על ראיון אחד או על שתיים או על תקופה, מסמסים, מדברים, לוחצים, לדעתי 119 חברי כנסת היו בכלא עכשיו. לא בחקירה, בכלא. ולכן זה כל כך מצחיק הדבר הזה. שאלה אם יש חיינות חריגה. מה זה? שאלה טובה. ולכן אני אומר, זה דבר כל כך מצחיק, ושלמה קראי, דוקטור וחבר כנסת שלמה קראי. קראי, נכון. כל פעם נופל עם זה. קראי. לך תדע כמה פעמים הוא תיקן דרך אגב עיתונאים בדבר הזה. הציע הצעה נכונה שהיום כל הפוליטיקאים יבואו ויסגירו, כי באמת הקשר בין הפוליטיקאים לבין אנשי התקשורת הוא קשר אדוק, וזה באמת חתיכת בלוף ענק הדבר הזה. אגב, גם התפורסם גם בעבר שגם יצחק רבין היה בעצמו מתקשר לאורחים של עיתונים וצועק עליהם. בדיוק, כן. כלומר, זה דבר שהוא מוכר והוא ידוע. עכשיו, זאת פגיעה בכלל, אגב, בכל חופש הביטוי ובכל חופש העיתונות. כי כולם עושים את המסחרה הזאת של, אני נותן לך סיפור טוב, אז תפרסם אותי. אבל השאלה היא זו לא זאת שם. לא, דינה, בבקשה, סליחה. השאלה היא מדובר על משהו חריג, אני לא יודעת, אתה היית שם בוואלה. חריג. כן, אני אגיד לך כזה דבר. לא, אני אגיד לך כזה דבר. כולם התערבו, כולם התערבו, מעליי, גדעון סער, אהוד ברק, פואד בן אליעזר, אני יודע, you name it. אתה היית שם. אני הייתי, אני אומר לך. אבל זה היה חריג. זה היה חריג. כן. אז אם זה היה חריג, ואפשר יהיה להוכיח, סליחה, רגע, אני יודעת שאני... אבל הוא בנטיס. אבל שנייה, אני יודעת שאני במקום ביביסטי כבד. אני רק אומרת לכם, ואני לא מהאנטי ביבי הכבדים, אבל זה היה נשמע חריג, הכמות הזאת שנחשפה אתמול, וואלה, זה היה כאילו פסיכוזה קצת. ואם ביחד עם זה, הפרקליטות תצליח להוכיח שאלוביץ' קיבל דבר באמת בתמורה לאטרף הזה,
וואלה, טוב שאמרתי, אם אגב, האם, בדיוק. כולם יודעים שביבי יתערב, השאלה זה רק, הרי אף אחד לא חושב שעיתונאים לא נמצאים בקשר, זה פשיטה. כל השאלה זה האם הוא קיבל משהו בתמורה, האם היו פה הטבות. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו מהתפקיד שלי, כבן אדם שרואה את הצד השני של יהודה שלזינגר על הצד, ומתקשר אליו, ואומר לו למה כתבת בכותרת ככה. לא התקשרת כבר הרבה זמן. מהמונציפלית, לא רבנו על שום דבר, נכון. חבל. אבל אני אגיד משהו. בוא נגיד שאני עכשיו מתקשר לאיזשהו עיתונאי, ואני מדברר איזה סגנית ראש עיר באיזשהו מקום, או ראש עיר, או משהו כזה. והוא אומר לי, כן, אחי, אבל עכשיו היה גם כן פריסה בחנוכה. של כתבות ושל כתבות של תוכן ממומן המתכוון, נכון. של מודעות ושל בנרים, נכון. תסדר לי את זה, תבדוק גם כן עם דובר העירייה מה קורה ולמה לא ספרו אותנו. אז מה אני אגיד לו? לא, מה פתאום, אני לא אדבר עם הדובר? ברור שאני אגיד לו, ואני אגיד לו, תשמע, אני אסדר לך ואני אסגור לך את הפינה, רק תכניס לי את האייטם, זה ברור שזה עובד ככה. זה לגיטימי שקורה בכל הרכבים. אבל זה לא תכניס לי את האייטם, אתה מדבר פה על... אבל הוא אומר לך שזה לא לגיטימי. אני יכול להגיד את זה רק מתוך הניסיון שלי בתנועת אם תרצו, אוקיי? וגם אנחנו מאכילים כלי תקשורת בסיפורים חזקים, ואז אנחנו מצפים שיפנקו אותנו חזרה בדברים שהיא קצת פחות מעניינים. לא, זה שיש התערבות זה ברור. אגב, פה שמעת את עורך דין חדד. 10 מקרים אומרים שביבי ידע הוא היה מעורב בתוך הדבר הזה, מתוך המאות שהם הגיעו. כלומר, ברור שיש שם איזה סוג של אובססיה של שרה ושל יאיר על כל מיני שטויות. שרה הייתה פה, יש שם המון אייטמים. זה לא קשור, אני אומר לך מה היה. עכשיו, ברור שיש גם אייטמים שהם לגיטימיים שמותר ללחוץ עליהם, שזה הכי רלוונטי והכי חדשותי והכי לגיטימי. אומר לך מי שהיה במקום בזמן אמת, אומר לך בין זה לבין להוכיח את הלינקג' לזה שהוא נתן שם הטבות לאלוביץ', שיהיה בהצלחה, חבר'ה. תודה. איראן הודיעה היום שהיא מעלה את השערה שלה ל-20%, זה בהחלט אתגר. אני מזכיר לכולנו שאיראן היא אתגר עולמי, אזורי, וגם אתגר למדינת ישראל. מערכת הביטחון וכלל הגופים צריכים להמשיך לעקוב אחרי העניין הזה, ואסור לה למדינת ישראל להסכים שאיראן תהפוך לגרעינית ותוכל להתקדם ביתר סט לכיוון השאיפות שלה. טוב, ראש הממשלה אמר היום שישראל, עוד פעם, אומר את זה כל הזמן, כבר שנים, שישראל לא תאפשר לאיראן להיות מדינה גרעינית, עכשיו הם הולכים ל-20%, רבותיי, מה עושים? מישהו רוצה לקבל החלטה מה עושים? תוקפים, לא תוקפים, טראמפ הולך, מגיע ביידן. רק לפני כן בוא נתייחס רגע לשר הביטחון, בני גנץ, שלפני שבועיים בערך התראיין לשאר קלאוסד, ברעיון מביך ברמות הזויות, שהוא דיבר על זה שבירת ישראל יכולה להיות בירה של שני עמים וכל מיני דברים באמת מאוד מוזרים. אני חושב שהוא בייש את המדיניות של מערכת הביטחון בישראל. יאללה, שחרר אותו מתן, מחיית אבוק. אני מסתכל עליו בתור המתכל. יאללה. אם הוא היה במלחמת יום כיפור ולא דאדו, אנחנו היו מפסידים. שחרר אותו. ברמה זה, לא צריך... בוא נדבר על איראן. שחרר את הבן אדם. אני רוצה להגיד משהו על איראן, ובאמת, רגע של מורשת, אנחנו פה בערוץ מורשת. אנחנו עכשיו מתקרבים לפורים, ואני אגיד משהו אולי קצת כבד. מרדכי יהודי יוצא בבגדי שק ואפר, ומכריז שיש איזה צורר איראני שהולך להרוג אותנו, וכולם בזים לו. כולם בזים לו, וכולם אומרים לו 45 דקות דייש זה איראן. זה מה שאומרים לו, כשהוא יוצא עם השק ואפר. כולם אומרים לו, המלך הוא בעדינו, והוא יעזור לנו, ויגנו עלינו. ויש רק בן אדם אחד, שהוא נקרא בהיסטוריה מרדכי יהודי. אתם יודעים למה? כי היה לו תודעה היסטורית עמוקה. הוא אמר, אנחנו נגן על עם ישראל, ואני אלך ויגן. ויש לנו היום את ראש הממשלה נתניהו. ואפרופו, כל מיני חשדות... איפה השופרות? כן, אני בעניין הזה מוכן להיות שופר. ראש הממשלה נתניהו 20 שנה צועק נגד... סליחה, מעללים כרגע את נתניהו לא להפריע. בדיוק. 20 שנה צועק נגד איראן וכולם מזלזלים. עכשיו שזה מגיע ל-20% של ההשערה, פתאום כולם נזכרים איך לצעוק איראן. אני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה ליאיר גולן. שהציל אותנו מאיראן, נכון? יאיר גולן הציל אותנו בפוקלים מהכל פה. הוא הביא את החיסונים, הוא הקים את בתי החולים, את קופות החולים. אני רוצה לאחל החלמה לשופטת של נתניהו. תודה רבה, שמאחל, זה נורא חשוב. ובנימה רצינית, תשמעו, הממשלה הישראלית, שלא נגיד חס ושלום נתניהו, הממשלה הישראלית הוכיחה בשנים האחרונות תפקוד מדהים. אנחנו לא מבינים על זה כלום, אנחנו יושבים פה בפלוריסנטים, אנחנו לא נמצאים בכל מצב. אבל ראש הממשלה, ראש המוסד, הרמטכ"ל, כל הזרועות האלה הוכיחו בשנים האחרונות, משרד החוץ, הוכיחו הכל שהם עושים את זה נכון. ליבי שקט ורגוע כשהם מנפחים את האירוע הזה. טוב, אפשר לצאת לפרסומות? טוב, נו, לא נתת לדבר לשמאלנים, אבל סבבה. יאללה, אחרי זה ניתן לך עוד הרבה לדבר. אמר תודה רבה ליאיר גולן. רבותיי, הפסקת פרסומות קצרה ואנחנו חוזרים. שלום. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ואנחנו ממשיכים.
מפלגת הבית היהודי פרסמה הבוקר הודעה לפיה היא מנהלת מגעים להצטרפות לימינה וריצה עימה בבחירות לכנסת. השיחות עם בנט מתנהלות ברוח טובה מתוך כוונה לאחד את השורות ולפעול למען עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל כבעבר. אנחנו מקווים לסגור עם בנט בקרוב, לשון הודעת המפלגה. לא ממש ברור מה נשאר ממפלגת הבית היהודי, ונראה שההתקרבות במגעים הם יותר ספין פוליטי של בנט כדי לדחוק בסמוטריץ' להגיע להסכם. בוקה ומבולקה בימין. מה יהיה עם הבית היהודי? האם הוא יחבור לנפתלי בנט? יש דיווחים היום שגדעון, שבני גנץ רוצה לחבור לבנט. אגב, הוא חש לחלוטין על ידי גנץ עצמו. אבל יש התפתחויות פוליטיות, מה קורה, מי רוצה... אני יכולה להגיד משהו על בנט? בבקשה, כן. זה התחיל בכל תרועה רמה. לפני חודשיים, אפילו אני הייתי ככה, בסביבי אנשים אמרו, בנט, בנט. ואנחנו מסיימים את זה עכשיו חודשיים וקצת לפני הבחירות, ואנחנו גם נדרדר בטירוף. בעוד פעם... שמונה מנדטים. כן, עוד פעם הציבור הדתי-לאומי בתוך בוחש, בתוך... איך בנט הגיע למקום הזה כל כך מהר? תסבירו לי. באמת, אני מדברת על בן אדם שלפני חודשיים, רבים בעם ישראל נשאו את עיניהם אליו ואמרו, הנה ראש הממשלה הבא. כי הסחורה הכי חמה היום... וזה לא קשור לגדעון סער. זה לא קשור. זה בטח זה קשור. ממש לא. הסחורה הכי חמה היום זה הסחורה של רק לא ביבי. ותראה מה קורה פה. קורה פה משהו שבעיניי הוא... חמישה מנדטים, אתה מקווה ש... בעיניי הוא מפחיד. ככל שהימין יותר הולך ומנצח בקלפי, וגוש הימין הולך וגדל, הערכים של הימין הולכים ומתשתשים. אנשים כל כך רוצים להתחנף לשמאלנים ולתל אביבים ולרק לו ביבי, לזכות בחמישה שישה מנדטים האלה של הרק לו ביבי, שגדעון סער שם לידו איזה שאשא יפעת שאשא ביטון, וקצת מחביא את הערכים שלו ומדבר נגד כל מיני דברים. ובנט, בכלל, אנחנו עכשיו לא נדבר על ערכים ולא נדבר על סיפוח ולא נדבר על מדיניות, נדבר רק על כלכלה. הוא מדבר פחות אגב מגדעון אפילו. מה זה? הרבה פחות. הוא רק מדבר על קורונה ורק על כלכלה. כן, הוא היה יותר מדי. לכן אגב גם אני יצא לי לשאול את מתן כהנא, שאני מעריך אותו מאוד, שהוא גיבור ישראל, אבל שאל אותו, מה ההבדל ביניכם? גיבור ישראל? מה, בן אדם רציני מאוד, היה טייס, היה מטכ"ל, מה? יש לנו פה מטכ"ליסט פה? אז גם אני גיבורון, גם אני גיבורון קטן. גם אתה עשית כמה דברים, ינון, גם איך אני מפריע. לא, בין זה לבין גי, כהלן לי, אוקיי. סליחה, סליחה. הבן אדם מתמודד כל יום עם בן תספית, אחי. אבל ישראל. בוא. אז זה אומץ לב. כן. אבל שאלתי אותו באמת, מה ההבדל... רק בין, כל השמאלנים, כן. מה ההבדל בין האמירה הזאת של ימינה לבין אפילו אופר שלח? האם זה באמת צריך לשים את הכל בצד ורק להתעסק בקורונה? זה לא מספיק. כי בנט רצה להקים את הפוליטית. המפה הפוליטית היא... תן לנו סקירה על המפה הפוליטית. אשמח לתת לך סקירה. עשה לנו סדר. רק אל תגיד על מישהו שהוא... אני קודם רוצה להגיד לכם הערה חשובה שאני מקבל פה מהבית. הלבוש לא מתאים למעמד, תסתכל סביבך. אופס. אוקיי, אמא, אני פעם הבאה. יש בזה משהו. תודה, תמשיך. אני רוצה לתת פה סקירה פוליטית. מה, לא אהבתם שזה אמא שלי? תמשיך! סליחה. תראו, המפה הפוליטית עכשיו ברצינות לא תישאר כמו שהיא, בסדר? כמו שידענו לפני חודשיים שהיא לא תישאר כמו שהיא, ונפתלי בנט לא יהיה ראש ממשלה, אנחנו יודעים שגם עכשיו. אל תשכחו שבעוד שלושה חודשים, הבחירות בדרך כלל מתחילות שבועיים לפני הבחירות הסופיות. ואז אנחנו נהיה בסיטואציה אחרת לגמרי. זה לא רק עניין של קשית. הסיטואציה במדינת ישראל תהיה אחרת, תהיה מחוסנים, נהיה אחרי סגר, המשק קצת יתעורר, ולכן הכל אותו דבר. תראו, תן לכם טיפ קטן, תסתכלו בסקרים של סוף השבוע האחרון, הגוש הימני הוא עדיין 58 מנדטים. נכון. זאת אומרת, כל מה שעדיין, לא השתנה שום דבר, גם גידול קצת חיסונים. קצת עוד איזה הסכמון. כן, ותשמעו. לא, ויהיה עוד הסכמון אחד בדרך. אין כבר אין זמן. רגע, שנייה, אני רוצה להראות לכם ציוץ של אלנה ברסקי ממעריב שמצייץ את גורמים המיורים בפרטים, אומרים כי שני הסכמי העודפים, והיא מתכוונת לזה שבנט וגדעון סער חתמו הסכם עודפים, וליברמן עם יש עתיד. כן, יש עתיד. חתם הסכם עודפים. הגיעו זה אחר זה, לא בצירוף מקרים, אלא במסגרת התיאום בין כל המפלגות, להיות בטוחים שאף קול לא ילך בטעות לליכוד. ספוילר קטן, גורמים המאורים, אביגדור ליברמן. בסדר, הוא תדרך היום את העיתונאים, והוא זה שאחרי שלפני שבוע ניסה לעשות את ה... לאחד את הגוש לאיזשהו פיקציה כזאת, אז עכשיו... אז רגע, זה לא הזמן שנתניהו צריך להגיד מי להשם אליי? אני שואל אתכם. זה הזמן שנתניהו צריך לעשות סדר, כמו שהוא עשה אגב בסבב א', אם אתם זוכרים ב-2019,
עם כל הכבוד ועם כל הכאב, כמה שבנט צריך את סמוטריץ', סמוטריץ' עכשיו צריך לגלות עצמאות ובגרות, לפרוש מהבית היהודי ימינה, להנהיג את הגוש של נועם, עוצמה יהודית, והבית היהודי וכל החרדלים, להקים מחדש מפלגת הציונות הדתית שמתה. ראש ממשלת יהודה ושומרון. ראש ממשלת האיחוד הלאומי, כן, בדיוק. בנט צריך עם כל הכבוד להבין שהפעם הוא לא יהיה ראש ממשלה במילא, להתחבר לגדעון סער, וככה קולות לא ילכו לאיבוד. אתה אומר, ואז יהיה סכם עודפים בין איזה סמוטריץ' לנתניהו. לא, ובסוף סער יישב עם נתניהו, כמו שגנץ סיפר את האמירה. על הגוש האנטי-ביבי אני רוצה להגיד דבר אחד. מה ששם התחרות עם מי תהיה המפלגה השנייה בגודלה, הליכוד תהיה המפלגה הראשונה, ועכשיו מה שקורה זה שנניח לצורך העניין, נניח ליאיר לפיד הוא הכי גדול, אז כל השאר יחטפו בראש, כי בקלפי אנשים במחנה האנטי-ביבי לא יקחו סיכות. כן. טוב, אז אני אתן לו. מי שיהיה מקום שני, הוא יקבל, הוא ישתה את כל השאר. ולגבי בצלאל, אגב, אני מודה שגם אני לא מבין למה בצלאל לא... תראו לנו, לפני שאנחנו עוברים לאייטם הבא, את שמרית מאיר, מה שעשינו לערבים בשבוע האחרון זה להדביק אותם סופית בנגיף הקטלני, רק לא ביבי, רק לא ביבי, אחרי שנים שהם הצליחו איכשהו לחמוק מזה, הכי קשוח שלנו מאז הנכבה, נאחל להם בהצלחה. יפה, הצלחנו, ערבים עכשיו, כן ביבי, לא, אבל מדברים על לא מעט קולות שילכו לליכוד. בצדק. כי בעצם מה שקורה פה זה שהרשימה המשותפת בחרה לא לשלום ולא להתחברות. אתה יודע מי הכי מוטרד מזה? מנסור עבאס. למה? כי זה כוחות של שילוב. זה ערבים שרוצים שילוב, ומנסור עבאס מייצג שילוב, אז הם או שיצביעו למנסור עבאס או שיצביעו לליכוד. שהם אגב אלו שטסו לדובאי. אבל ברור שהם יצביעו לליכוד. תחשוב על זה, אם אני עכשיו ביזנסמן, איש עסקים ערבי, או סתם בן אדם נורמלי שרוצה שילדים שלו יתקדמו, אז אני אצביע למי שעשה שלום, למי שפתח לי אופקים. אוקיי. ואין מה לעשות, זה נתניהו. טוב, בואו נמשיך. אם הייתי הולך, אם הייתי בגילך, הייתי הולך להידבק בכוונה. תראה, אני גם בקבוצת סיכון כזאת או אחרת, אני אקבל את זה כמחמאה. אה, זה יכול להיות, זה לא יודע. אני סיכון מצד אחר, אני סיכון מצד אחר. אבל אני אומר, אם הייתי בגילך ולא הייתי בקבוצת סיכון במובן אחר, הייתי הולך להידבק. טוב, זה לא חדש, אבל זה סתם נחמד להיזכר. זה ישן. מה, כל אחד נהיה לי אפידמיולוג, וכל אחד נהיה לי פרופסור? לא, יאיר לפיד מדבר על 5 חיסונים בינואר, רון חולדאי מדבר על זה שצריך להידבק הדבקת עדר. אחרי זה מיישימו את נתניהו, שבגלל הממשלה יש עלייה בתחלואה, ובגלל הממשלה הולכים לסגר. תהיו סובלניים, חולדאי הוא אדם בן 76. לא, אל תגן עליו. לא, אני צוחק, אני צוחק. למה לא? אני אלך שנגן לחולדאי. אבל אדם טייס. אין. כן, ראש עיר. אני אגיד לך. טייס. מנהל בית ספר תיכון. אין דבר טוב לומר. גיבור ישראל. ישראל, את כל עיניים. ישראל היה... ישראל הוא הקים את המדינה. יפה הבלורית והדולר. אני מפחד שעוד מישהו מת לחשוב. רגע, מה הבעיה? מה הבעיה? שאני אגיד מה הבעיה שלי עם חולדאי? מה הבעיה עם חולדאי? בן אדם עדיין זכויות. גבעת עמל, בתי הספר בדרום העיר, ג'נטריפיקציה, בנדלן... דרום תל אביב בכלל, לא? דרום תל אביב בכלל. בוא, גזענות מפה עד להודעה חדשה. אגב, הוא כמה קדנציות, לא שתיים. אבל לא נגד עיראקים, רק נגד צפון אפריקאים. אז בוא, נתקדם. יותר חמור מזה בהרבה את השבוע. וזה הנסיך החדש. אז זהו, זה מה ש... ואני צריכה להחליט איזה גבר אשכנזי לבן אני הולכת להחליט. אני אגיד לך מה הבעיה הכי חמורה, ואני לא מבין את תושבי תל אביב. פשוט לא מבין. אני אגלה לך שהוא מהשמאל. תל אביב חטפה, תל אביב חטפה בגלל הקורונה, פשוט נוקאוט. יש שם כל כך הרבה עסקים של שירותים, מסעדות, פאבים. הוא גם החטיף. עכשיו, האם זה הזמן שראש עיר שכמעט 500,000 תושבים תל אביב, כן? האם עכשיו אנחנו צריכים שם ראש עיר בחצי משרה, שהוא בינתיים עוסק בפוליטיקה? זה כל כך הזוי, ואני לא מבין איך אין דרישה בתל אביב שבעם הזה יתפטר. האם אתה מניח שאם זה היה נגיד ראש עיר מהימין, היו מתייחסים לזה אחרת? היו שותים לו את הדם. אגב, הוא ראש עיר מ-98. טוב, יאללה, בואו נמשיך. לא, אתה יודע מה מצחיק? טוב. תשמע, יש בעיה עם יהדות צפון אפריקה, בעיקר, חלקים. מה הבעיה? אבל... עזוב אותי כרגע. אתה כבר... עושה הבדלה בין המרוקאים לעיראקים. אני עושה, לא, אני עושה הבדלה בין אסיה ואפריקה, יש שוני עצום. טוב, הסופר אלי אמיר התראיין אצלי היום ברדיו, שיבח את ההסתדרות, את מפאי, את העבודה, את רון חולדאי, אמר שיש לו פנקס אדום מגיל 16, ושהלל ושבח לכל הדברים האלה, ובהקשר הזה הדתי הוא אמר את הדברים האלה בין היתר, הוא ניסה להסביר ששפה שנייה אנגלית, לעומת שפה שנייה צרפתית, דינה דיין שמעה את הרעיון, והיא מאוד כועסת, בבקשה גברת דיין. אני לא יודעת אם אני כועסת, או אני לא יודעת מה להגיד על זה. זה, קודם כל, אנשים אומרים לי שמי, הרעיון הזה קגלים, אוקיי? בקבוצות המזרחיות,
הקלאסיות, הדיבור על זה היה מאוד חזק היום, מאוד חזק. זה קבוצות מזרחיות. בטח, ואפילו סגורות בפייסבוק. הפנתרים השחורים כאילו. אין כניסה לאשכנזים? אין כניסה לאשכנזים. הקשת המזרחית. חד משמעית. לא, אבל אני, שנייה, אני אגיד דבר באמת מהותי. אנחנו רואים לאורך השנים באמת את הגישה הזאת, שמסתכלת על המרוקאים ועל הצפון אפריקאים, מכל הכיוונים, כ-problem makers, כאנשים שעושים את הבעיות, היום שמענו את זה אחד לאחד, בלי להתבייש. זה נאמר בפרצוף ככה. אתם לא מספיק, המרוקאים לא מספיק, לא מספיק אינטליגנטים. תקשיב למה שהוא אומר. הוא לא אמר שהם לא אינטליגנטים. רעיון. הוא אמר שזה בעיה איך שקיבלו אותה, ואחרי זה הוא התחיל להסביר. והתחיל לתת לזה כל מיני תירוצים, שאני אפילו לא יודעת מאיפה הוא הביא את הדיבור הזה, של כל מיני קומבינות. אבל תראי, הוא גדל בקיבוץ. החינוך מחדש הצליח. אז זה מה שאומרים לי, שלי היה מאוד קשה לשמוע אותו, כי אני מאוד אוהבת את אלי אמיר, ולא האמנתי שאני שומעת את הדברים ממנו, זה זעזע אותי, אבל אמרו לי, אחותי, תתעוררי, זה ככה, זה רץ כבר הרבה זמן. הבן אדם הפנים, מה שנקרא אצלנו עבד בית, הפנים את העניין עד הסוף, לקח את כל הערכים שעליהם גידלו אותו, ועושה את ה... עכשיו, לא רק שהוא הוא לא אשכנזי או עיראקי, ויש מתחתיו את המרוקאים. אז את ההיררכיות האלה, די לא כבר, זה לא יכול להיות. אני רוצה להתייחס לסיפור פה של הפנקס האדום שסופר פה, ובדיוק היום שמעתי סיפור יפה על סבא שלי, שסבא שלי היה באצל, בעקבות הרעיון הזה, ככה, ידעת את הסיפור, אבל לא ידעת את הפרטים. הוא היה באצל, ועצרו אותו, שם אותו בכלא אקו, ואבא שלו היה חיית, היה תופר את כל החליפות לקצינים הבריטים, אז הולך וסידר לו הסדר מדהים שישחררו אותו, רק מה שיחתום על הפנקס האדום. והוא היה ביטריסט גאה, מה שהוא עשה זה הוא קרא את הפנקס האדום שאבא שלו הביא לו, וזרק את זה מבעד לחומות שלהם. ונשאר בכלא. ונשאר בכלא, העיקר לא לחתום על הפנקס האדום, וזה מה שבגין אמר לימים, הצטלה, הצטלה, אתה זוכר את בגין עם הצטלה. אני לא מבין, עכשיו גם בן אדם, לא, אני לא מבין, עכשיו גם בן אדם שבא מהציבור המזרחי, אם הוא לא מתיישר לפי האג'נדה שלך, אתה נכנס את בו. אבל למה הוא צריך את, למה הוא מכניס את ההיררכיות? הוא יכול להגיד, אני מכיר מבית את מה שקורה. הוא אמר, תפסיקו, הצפון אפריקאים זה לא אנחנו. תגידי, אבל מה, אין מרוקאים שמתנסים על תימנים למשל? עוד פעם, אני רוצה להפסיק עם השיח הזה, הוא שיח מטורף. ויקים שמתנסים על הפולנים. לא, היא לוקחת את זה לפוליטיקלי קורקט קיצוני ברמות. ממש לא. די, מותר לך. מה, אלי אמיר יכול להתגזל? מתן. מה זה? לפני השידור, דינה ואני דיברנו על ההבדל בינינו בגישות. אני מסתכל על זה ברמה התרבותית, ודינה מסתכל על זה המון פעמים במובן כלכלי. אני חושב שהדיבור הזה של מוצאים, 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 זה גורם, זה מפורר. אדוני, הקוסקוס התוניסאי לא רואה את הקוסקוס המרוקאי. אבל כשאתה מדבר על אוכל זה, אין מה לעשות, זה חלק מהתרבות, וצריך להגיד את זה בכל. אבל כשאתה מדבר על פולקלור ומזון ואוכל, זה כיף וזה נחמד. לא, רגע, רגע, ינון, יש לי משהו חשוב לעשות. אבל אסור שנייה, תנו לו לדבר. זה שסבא שלי וסבא שלך הגיעו מקומות של מי שנפגע, היא סופר רגישה. היא שומעת את הדברים שאולי אתה לא שומע כשמדברים. כן. ואני אגיד משהו, רגע, אני חייבת להגיד משהו. וכל אחד יכול להתפגע. לאורך השנים, המחאות הגדולות של מזרחים בישראל באו מהציבור הצפון אפריקאי. ויכול להיות שהדבר הזה, אתה יודע, התיוג הסופי של מה שנקרא מרוקאי סכין. אני מתעסקת בזה יותר מדי, תפסיקי להתעסק בזה. לא רוצה, אתה לא תגיד לי. את כל הזמן מעלה את זה על סדר היום, ואז את מתבלגת. אבל זה על סדר היום. למה פמיניסטיות מותר להן לדבר על פמיניזם ולא אסור לדבר? אני אדבר על זה עד שזה יצא לך מכל החורים, ולא תוכל לשמוע את זה. טוב, אני סתם אמרתי כדי להדביק אותך, לא באמת, לא חושב ככה. ולכן זה לא תפס. רגע. ועכשיו מה שקורה זה מחאה בקלפי ששמים נכון, טיבי. נכון. זאת המחאה של הימין המזרחי, רגע. שהוא רוב הציבור המזרחי. ושתבין שהדבר הזה לא ישתנה אף פעם עד שהשמאל לא יפנים את זה. ואני רוצה להגיד... ויבין שהוא כדי להגיע לשיח... את מגלה את זה גם בחרדים? דינה, אני רוצה להגיד משהו אחר. את השעדות? מתי הבנתי כמה זה נוראי בתור בן אדם שלא גדל בכלל באזורים האלו? הייתי פעם באיזו הרצאה של מישהו שדיבר מדהים וכולם אמרו, ויושב לידי איזה בן אדם, זה היה באוניברסיטה, באקדמיה, בסדר? יושב לידי בן אדם, הוא אומר לי, מה הוא אף על עצמו? קינן זה וקנין בכלל. נכון. הוא קראו לו קינן, הוא אומר לי, מה הוא אף על עצמו? קינן זה וקנין בכלל. נכון. כן. כי טוב, לסיום, דינה, משפט לסיום. רגע, אז אני חייבת להגיד את זה, בסופו של דבר, הדבר הזה שנקרא מזרחי בישראל, בעצם מתויג כמרוקאי, והדבר הזה באמת יצא היום בצורה הכי מגעילה וגזענית מהפה של הסופר אלי אמיר, שבאמת אני התביישתי לשמוע את זה כמו שהוא עשה את זה, ובמקום להבין את השיח ולהבין את המחאה,
הוא פשוט דקלם אחד לאחד את הגזענות הלבנה הישראלית הכי קלאסית שיכולה להיות. טוב, בואו נמשיך. מצייץ. מצייץ, דני יתום, תודה לכל המפרגנים, תודה לכל המנקצים, נהיה ממוקדים, נהיה עניינים, נהיה מקוריים, עדכונים בקרוב. טוב, הוא מחזיר את הגמלאים, זה לא הגמלאים, זה ותיקי ישראל. פורסמו כל מיני שמות, אסא כשר, שלמה מעוז. שלמה מעוז, אסא כשר, ננסי ברנדס הכחיש היום שהוא ברשימה הזאת. דעתכם? רחל, הדעתו. דני, לא, לי זה לא כיף. קודם כל, דני, אתם, עליו מותר לומר גיבור ישראל, הוא היה ראש מוסד. זה עוד קולות של השמאל. תראה, אני אגיד לך מה מביך, כשאני רואה אפילו את הציוץ הזה, אתה מבין שמי שעומד מאחורי זה, זה חברת קמפיינים, נכון? זה כאילו, זה יושב טוב, זה מדויק, זה סטרילי מדי. היו שם בדיוק 40 לייקים. אתם רוצים לעשות את האייפ שעשתה והגמלאים פעם שעברה. כן, אבל אני לא אוהב, אני לא אוהב את זה שכל מיני חברות אסטרטגיה כאלה, קמפיינים, משתמשות באנשים. כן, יש איזה שיוץ פוליטי מאחורי, שכתב לו את הציוץ הזה, זה בעיניי מביך, וגם ככה ההתפוררות הזאת בשמאל, כזה נקודות, פירורי מפלגות, זה מביך. אתה יודע מה הקטע מתן? יש אגדה, היום אנחנו הרבה פה בקטע של מורשת, יש אגדת חזל ידועה, שפעם רבי יהושע בן לוי הלך עם אליהו הנביא. אתה היום באגדות וסיפורים. בקטע חזל. באת בו. יוסף המספר. מי ישמע? יוסף המספר. זה לא אנחנו. מה יש בפרשת השבוע? תקשיב, תקשיב לסיפור. שהוא הולך לזהיר של חוטים. תפר אותנו היום פה. ואז הוא הולך שם, אני מקלל לכם שכולכם תהיו מנהיגים. אז הוא אומר לו, מה, זה הדרכה, זה כללה? הוא אומר לו, לא, הם כולם יהיו מנהיגים והם כולם ילחמו בכולם. עכשיו, אנחנו גדלנו על זה בתור איזה אגדת חזל. מסתבר שזה בכלל היה נבואה. על השמאל, הישראלי. שכוח גדול. כן, שלזינגר. לא, עכשיו כל דבר שאני אגיד זה הבל הבלים הוא קודש הקודשים שלו. טוב, מהגמלאים, בעניין אתכם, מהכר אתכם, כאילו... זה לא יעבור. לא יעבור. הם מחפשים איזשהו אולי חיבור או משהו כזה, כאילו גמלאים, אלא לצלנות את זה. הם לא הולכים לעבודה. טוב, יאללה. איך בן אדם עושה ציוץ, תודה לכל הזה ולכל המנקצים. מה זה המנקצים גם? מנקצים. מי זה המנקצים? כמה היו אומרים ככה? רבותיי, פרסומות, אחרי זה נחזור, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. היום סמוך לשעה 6:30, התקשר אדם למוקד המשטרה ודיווח שהוא פגע בבת זוגתו. כוחות שהגיעו למקום מצאו אישה שישרועה בסלון עם סימני אלימות. קלים, מיד הזעקנו צוות מד"א שהגיעו, נתנו טיפול לאישה, לצערי הם נאלצו לקבוע את מותה. החשוד נעצר ונמצא כרגע בחקירה, מעבר לזה לא ניתן למסור פרטים נוספים. טוב, עוד רצח של אישה בדימונה, קהילת השחורים העבריים, מי רוצה להגיב? אני רוצה להגיב על זה שאף אחד לא מדבר, כי זה לא פוליטיקלי קורקט לדבר. על זה שרוב המקרים האלה, שהם מקרים מזעזעים, קורים בפזורה הבדואית, קורים ביישובים ערביים, קורים בדרום תל אביב בין מהגרי עבודה שרוצים אחד חדשים. לשני. אתה יודע, זה לא למשל, מדויק. או למשל אפריקאים כאלה, נכון. שעם כל הכבוד הסתפחו לפה, עלו מפה. לא אפריקאים, מאמריקה. הם, כן, הם קושים, סליחה על הבוטות, כן? הקושים העבריים האמריקאים. שעלו לפה, כן? והם הקימו פה איזה קהילה, כל מיני מוזריסטים. וואו. עם כל הכבוד, אתה יודע, צריך להגיד גם כן קושים, מותר להגיד. לא, זה לא קשור לצבע. ואף אחד לא מדבר על זה. כל הזמן יש פה איזה זעזוע כזה. לא, אבל זה לא, ברלי, בגדול זה לא, זאת לא קהילה שנחשבת לאלימה. לא, זאת לא קהילה שנחשבת לאלימה. לא, אני פשוט, אני... מוזרה. א', זה הפעם הראשונה שיש בקהילה הזאת. גם במצפה רמון יש את הקהילה הזאת, קהילה מעולה, טבעונית, אנשים טובים שרתים בצהל. מה עובר עליך, ברלי? מה זה הגזענות הזאת? כל הזמן נזקים. מה זה? מה קורה? זה לא רצח נשים, זה רצח על כבוד המשפחה. רגע, ברלי. אלימות יש בכל מקום, גם אצל האשכנזים בצפון תל אביב יש אלימות. זה אלימות נגד נשים. וגם רצח. ואתה טועה ומטעה במה שאתה אומר. בכל מקום יש רצח. לא נכון, אלימות יש בכל מקום. לא. סליחה, סליחה. מה שהוא אומר אבל, שבסוף יש פה קבוצות שהן יותר חלשות, נכון? לצורך העניין, יש להם תרבות של רצח על כבוד המשפחה וכל מיני כאלה, ושם וקורות רוב הרציחות. יש לציבור רב רגע. זה גזענות, לא מדבר על זה. לא נכון, עוד פעם, יש את באמת עניין של רצח על כבוד המשפחה, שזה חלק מהתרבות הערבית בישראל, התרבות המוסלמית בישראל ובכלל,
וזה דבר שגם בתוך החברה הערבית נלחמים נגדו, וזה דבר שיוצאים נגדו גם בתוך החברה הערבית, וזה מנהג, אני לא מגזים, מה עובר עליכם? אני לא מאמינה, רמת הגזענות שלכם, כאילו, עד הסוף. במגזר הערבי ממש לא נלחמים מספיק. בטח נלחמים בזה. ממש לא. אגב, אני שמעתי עכשיו כל מיני בדואים שאומרים שנקמת דם, שנקמת דם, זה לא רצח. זה לא רצח מבחינתם אצל הבדואים, נקמת דם, זה לא רצח. אתה שומע את הקולות האלה, ומנגד אתה שומע המון המון אנשים, גם בחברה הבדואית וגם בחברה. אתם לא מכירים, אתם לא מכירים את זה. למה הם לא מדברים על זה, שזה קורה במגזרים מאוד מאוד מסוימים? אני חושבת שצריך להגיד שהחברה הערבית צריכה להילחם נגד זה, אני מסכימה איתך. רגע, להאשים את נתניהו. יש דבר, יש... אני, מה, עוד פעם אתה מכניס, אני לא המגן של הפוליטיקלי קורקט, כן, אבל... חשוב לומר שבסוף אלימות נגד נשים יכול להיות גם בצפון תל אביב. נכון. כלומר, בוא, זה יצר... אתה לא יכול לבוא ולהגיד, לא, אצלנו אין. שזה קורה בצפון תל אביב, זה מקבל יותר תעודה תקשורתית. אם כבר אפשר לדבר על משהו, זה באמת העובדה שבגלל הסגרים ובגלל הקורונה, באמת הנושא של אלימות במשפחה, זה משהו שעלה מאוד בכל העולם. טוב, בואו נתקדם, בכל העולם. לא התייחסת כלל לכשלי החקירה שפירטתי בהרחבה בפנייתי, חרף שתי פניות המדגישות את מחדלי החקירה אשר ברור כי פוגעים קשות, בעצם חקירה פמותו של הקטין ובאמון הציבור. לא התייחסת לעובדה לפיה עצורים טוענים בחקירתם במשטרה שעות בודדות לאחר האירוע על הריגת חברם ואלימות נגדם. כך למשל טען אחד העצורים בחקירתו במשטרה, הכל שקרים ורצחו את חבר שלי ונתנו לנו מכות רצח בניגוד לחוק. טוב, דיברנו פה לא מעט על העניין של האלימות לא מקובלת של נוער הגבוהות, אבל נראה שבחקירה של האירוע שם, יש שם לא מעט בעיות. צריך להגיד שזה סיפור שהראל סגל הביא היום ב-103, כן. דבר ראשון, המכתב הזה הוא איזשהו תקדים, לא תקדים, אני אומר, זו תנועות ראשונה, בסדר? באמת לאיזושהי דרישה של חקר האמת, עם כל הכשלים מאוד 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 קשים. למשל, יש עדויות של אנשי מדע שהגיעו למקום, שאגב אסור להם לדבר עם התקשורת, אבל הם נתנו עדות מאוד מאוד קשה, והם דיברו על זה שאנשים היו פצועים, הנערים יצאו פצועים, ודבר ראשון, לקחו אותם, עזקו אותם, אמרו, יש לנו חבר ששוכב מתחת לרכב, וזה לא עניין אף אחד. יש דוח של בוחן תנועה מקצועי, 50 עמודים, כולל תמונות, שהגיע לזירה שעות אחרי, ובדק את זה, בוחן תנועה מאוד מאוד רציני, דוח מאוד מאוד מפורט, שהוא מדבר על זה שהרכב ננגח, שזה קרה כתוצאה מהניידת שפגע בו. זה בעצם ויכוח המשטרה, כי המשטרה אומרת שהם עשו ככה, ואז, נכון. אז הוא לא רק שהוא אומר שזה שטויות, הדוח הזה, הוא גם כן אומר שהשוטרים שיקרו כשהם אמרו שהם ניסו לעקוף, וכל הדברים האלו, הוא פוסל לגמרי, גרסת הבלה של קלמן ליבסקין הביא במעריב, הוא פוסל אותה לגמרי, הוא אומר שהיא פשוט שקר גמור. עכשיו אני רוצה להגיד משהו בהקשר הזה, ג'ורג' פלויד לא היה אזרח שומר חוק, וסלמון טקה גם לא היה שומר חוק. המחאה הייתה אצלהם שאנשים הרגישו שדמה מפקר, וזה מה שקורה פה עכשיו. אתה רואה את כל הכשלים, אתה רואה איך המערכת מגינה על עצמה. אני אומר, בוא נגיד שהשוטרים צדיקים תמימים. הדבר שהמשטרה הייתה צריכה לעשות, זה דבר ראשון, לא לסגור את השטח הרמטית, להקים מיד ועדת חקירה, לעצור את החוקרים, את השוטרים האלו, כדי להחזיר את האמון במשטרה. זה מחש עושה. לא, אבל מחש מטריע, עורך דין משה סעדה, ראש מחש מטריע. עכשיו, זה מה שאני אומר, זה הראשון שהוא יוצא נגד. אני רוצה להגיד משהו על זכויות אדם. באמת, אנחנו נמצאים בסיטואציה שכבר קרוב לשנתיים, זכויות אדם במדינת ישראל נרמסות. פעם אחרי פעם אתה נתת את המקרה של סלומון טקה. היו פה מקרים אחרים, גם של יעד חלק וכו', שמשטרת ישראל מרשה לעצמה להרוג, נכון, יעקב אבו אלקיאן, להרוג אנשים, פשוט להרוג אנשים, ואחר כך לא לבוא ולעשות בדק בית פנימי ובאמת להוציא את הדברים החוצה. והדבר החמור שאני רואה פה בציטוט הזה, זה באמת שהחבר'ה האלה, הילדים האלה, עוד אחר כך חוטפים מכות בתחנת המשטרה, מכות רצח, הדברים נשארים. מה, הריצו להם במשטרה? כן, זה מה שהוא אומר כאן. מכות רצח בחקירה שבאים, והם עושים גרסה שלא מתאימה לשוטרים. בדיוק. הם חוטפים מכות רצח. כשמה שקרה שם בפועל, זה, אני לא אומרת רצח, כי זו הייתה הריגה, אולי כנראה כמו, גם כמו אצל סלומון טקה. אגב, גם אבא אמר לי לא להגיד רצח. נכון, כי זה כנראה הייתה הריגה. שלח לי, אני יכול לשלוח אותה. מי, אבא של האוגר? כן, כן. אמר לי לא להגיד רצח, הוא אומר, אני אומר רק עלה כדי השמיימה. לא רוצה להגיד רצח. כי בסופו של דבר הם נכנסו ברכב במטרה לעצור אותו, ולדאבוננו הרב... אני הייתי שם אגב בשטח, אני הלכתי לראות... נהרג שם ילד, ומשטרת ישראל לא מדברת על זה. זכויות אדם בסיסיות. מה כתב ומה קבע השופט כספי? שההסתדרות היה ארגון מושחת ומשחית. אף פעם כל הצדיקים האלה שלא מפסיקים לדבר על שחיתות, אף פעם לא באו ולא גינו את השחיתות. במילה. לא, ואני באתי וראיתי,
נדעמתי מהיקף השחיתות שהייתה. אבל כן, בוא... כן, יושב ראש ההסתדרות, צריך להגיד, הקמת סיעה בשביל חיים חדשים? כן, אוקיי, אני אגיע. עכשיו, קודם כל העובדות. מאז קום המדינה, מפאי, ההסתדרות, מפלגת העבודה, מערך, נלחמו בשצף כסף, בשצף קצף נגד כל ניסיון לחוקק חוק ביטוח בריאות ממלכתי. הם... טוב, זה אנחנו בקרב על הקרדיט, שעכשיו מתחילים להגיד, ההסתדרות, ברל כצנלסון, בנו את הקופות חולים, כל הזה, בא חיים רמון, אומר, בוא נה חבר'ה, מה אתם באים לעבוד עליי? אני עשיתי את חוק בריאות הזה, ההסתדרות התנגדה, מפלגת העבודה התנגדה, הייתי צריך להילחם, התפטרתי, אחרי זה באתי להסתדרות, שיניתי אותם, נגד כולם. זוכרים את ברל כצנלסון. אני קורא את נדב אייל בשבת, במדור חדש, הוא עשה בידיעות אחרונות, ששם הוא מספר שפשוט פייזר חיפשו איזה מדינה לעשות עליה פיילוט, במקרה מדינה שיש בה 8 מיליון אזרחים, עיר בירה בשם ירושלים ועיר בשם תל אביב. עכשיו, הבעיה הכי גדולה שאתה קורא את זה ב-12 בלילה וכל הילדים ישנים, אתה מתפקע מצחוק ואתה מאיר אותם, אתה מבין, רק מחכה לכתבות בליברל בסוף שבוע עם תמונה של ברל כצנלסון. אתם יודעים שההסתדרות היא אגודה עותמנית ואין להם שקיפות, אף אחד לא יודע. נכון, נכון, נכון. אני פעם אחת ראיתי את התקציב שלהם, פעם אחת ראיתי אותו. אתם לא מבינים. העיתונאי שאי פעם ייקח את תקציב ההסתדרות ויצליח לחשוף... שעוריה. מה, זה לא נחשף? אי אפשר להאמין. לא נחשף? לא נחשף. באמת? כי זה אגודה עותמנית, אתם לא יכולים להגיד. זוועת עולם. אתם לא מאמינים מה שהולך שם. הסיפור פה יותר מורכב מהסיפור של ה... של הוויכוח הזה, כן, ברל כצנלסון, לא, זה לא זה. יש פה ויכוח שהוא מעל, וזה ויכוח שבו השמאל יעשה הכל כדי לא לתת לימין את הקרדיט על המבצע החיסונים המטורף הזה שמנוהל, מה לעשות, על ידי ממשלת ימין, שר בריאות מהימין, ראש ממשלה, לא רוצה להגיד מי זה, שלא תגידי אחר כך. עוד פעם שופרות. לא, אבל בסוף, בסוף, אין שום טענה. כשיש לך מיליון מתחסנים בעד כה, אז אין לך שום טענה. לאן אתה הולך? למחוזות ההזיה, בסדר? ולדעתי חבל בזבז על זה זמן, שאפשר לשמוע. בוא נתקדם. אם חבל בזבז זמן, אם חבל אז חבל. לא. אני רוצה להגיד תודה לביבי. תגידי תודה לביבי. בבקשה, אני השמאלנית שאומרת תודה לנתניהו. בבקשה. אני חושבת. זה פיילוט. זה אני אתן לך זמן. אז תתנו לי להגיד את זה. אתה מנסה להיכנס לפרומו, בואי, נו. שנייה. מיליון ישראלים במדינת ישראל התחסנו. מיליון 400. מיליון 400. נס גלוי. אין דבר כזה. לדבר עליהם דבר תורה נפלאה. לפני שנכנסתי לאולפן, שמעתי מה שקורה בצרפת, מה שקורה בבריטניה, מה שקורה בגרמניה. אנשים שם ברמה של מאות מתחסנים בקושי. ואת הדבר הזה צריך להגיד בצורה חד משמעית, רשום על ביבי. נקודה. עכשיו תעשו את זה. מי צייץ? טוב, עברה של כאן, 11, היא עברה והתנצלות, מתחסן המיליון, לא רוצח, אלא עבריין משוחרר. טוב, הרגו את הבן אדם, הכפישו אותו, כולה הלך להתחסן, מסכן, אמרו לו, בוא אתה המיליון, הוא חושב שהוא מרוויח מיליון, באו, אחרי זה הכפישו אותו שהוא רוצח, עכשיו בטח אני מקווה שיתבע אותם, יעשה מיליון בעל הדרך, בסדר, נו, מה? גם היום בחדשות 12 עשו איזה אייטם על זה שמתחסנים פה, כאלה שהם לא אזרחי ישראל, הלכו, עשו שיימינג למאיר חביב, קוראים לו, החבר פרלמנט הצרפתי. הוא פה חודש וחצי בישראל, התחסן, עשו לו שיימינג, איך אתה מתחסן וכל מיני כאלה. יאללה, נהרוג אנשים, ואחר כך נגיד שאנחנו עובדים למען החירות. אפשר להגיד משהו על הבחור הזה מאום אל-פחם, שבאמת שמעתי אותו בלייב מדבר, ובאמת קצת נשבר לי הלב על זה, כי באמת שומע בן אדם שהלבינו את פניו בצורה נוראית, עשו ממנו רוצח, אחר כך הוא היה צריך להכחיש, להגיד שאין לו אחות. מה עובר עליכם? חבר'ה, קוראים טעויות, נו, בואו, קוראות טעויות בתקשורת. זו הייתה טעות, אז שיגידו סליחה. מה זה קשור גם אם הוא רוצח? תגיד לי, בלכתחילה. גם אם הוא רוצח, הוא מתחסן המיליון. מה, הוא נבחר למורה של השנה של ידיעות אחרונות? מה הקשר? הם תקפו את נתניהו, את מי הם תקפו? על מה אבל? אלה עושים בדיקת עובדות כל היום, לא? כי זה הבעיה של השמאל. מה שקורה זה שהשמאל ניסה להנדס אותנו בתודעה, שימין הוא גזען. אבל די, נו, אבל... לא, רצו להוציא את ביבי, שכאילו נץ, שבסוף נתן את זה לזה. יאללה, הבנו את העניין. בואו נצא להפסקת פרסומות לפני שאני מתעצבן, יאללה. אוקיי, אנחנו הפטריוטים 9-10, לא נשאר לנו הרבה זמן עד 10, תהיו איתנו. שיא היסטורי שלילי בעליית יהודים לישראל בשנת 2020. לפי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שהתפרסמו אתמול, שיעור היהודים מתוך כלל המאגרים לישראל עמד על 33% ו8% בלבד. כשהרוב המכריע של ההגירה לישראל הם אוכלוסיית האחרים, הכוללת נוצרים לא ערבים, בודהיסטים, הינדים, חסרי סיווג דת ועוד. נתון זה משפיע על שיעור היהודים באוכלוסיית ישראל, שבפעם הראשונה מאז קום המדינה צנח למתחת ל-74%.
טוב, קודם כל אני מניח שבגלל הקורונה אז יש פחות עלייה לישראל, כי יש פה פחות טיסות ופחות תנודה וכל מיני דברים כאלה, אבל יכול להיות שאחרי זה זה ישתנה. ב', רוב העולים לישראל, בטח מחבר העמים, הם לא יהודים היום, בגלל הסעיף הזה של הנכד בחוק השבות, שלדעתי צריך לשנות אותו, כן, בבקשה מתן. וזה הרבה גם מאגרי עבודה, כל מיני חבר'ה מאפריקה שבאים לפה בגלל בגץ, אוקיי, שמונע מאיתנו הרי להפוך את מדינת ישראל למדינה בטוחה, שאפריקה לא נכנסת כולה לתוך ישראל ומוחקת את הזהות היהודית של המדינה. ונגיד לכם עוד משהו. כולם מדברים על חוק השבות בתור משהו שאסור לגוע בו. בגץ עקף את חוק השבות, כן, ומאפשר להכניס לפה את הגרועים ביותר ממאגרי עבודה, וככה מדינת ישראל עולה להיעלם. 20 שנה, 20 שנה אנחנו שומעים את היהודים האלה, נו די. זה לא שם, בואו, זה עניין של גם דמוגרפיה, שבסוף האוכלוסיות, נגיד גם חרדים, אבל גם בעיקר ערבים, עושים יותר ילדים, והחילונים, הרוב היהודי במדינה, עושה פחות ילדים. נכון, גם חילונים בישראל. זה לא נכון, שלזינגר, זה לא נכון. זה לא נכון. מה פתאום? מה פתאום? החרדים עושים הרבה יותר ילדים מהערבים. אבל זה קשור, הם דברים פה לעלייה. מה שינון אמר, זה הסיפור. יש פה חוק שבות פרוץ. ביום שפרצו והורידו את המילה כהלכה, והורידו את המילה כהלכה, ואמרו יהודי הוא מי שנולד להם יהודי, או מי שהתגייר, זה יכול להיות גם גיור רפורמי. כן, הטיעון שהנאצים עשו, רדפו דור שלישי וכל מיני כאלה, בגלל היטלר אנחנו עכשיו צריכים לעלות תקועים. אל תזלזל בזה. עם כל הכבוד להיטלר, הוא לא קובע לי מי יהודי. היטלר לא קובע מי יהודי. עוד פעם, אבל מי שכן גם להיות אותם. לא, סליחה, יהודי הוא מי שנולד להם יהודייה, או מי אל תשכחו את שפי פז, את דורון אברהמי, את פעילי דרום תל אביב. אנחנו בזמן קורונה ואנחנו בזמן פוליטיקה ויש כל כך הרבה דברים ומבצע חיסונים היסטורי, אבל בסוף יש פה משטרה שלא פעם ולא פעמיים ולא שלא פעמים משתיקה את תושבי דרום תל אביב שזועקים, זועקים להצלה מממשלת ישראל. ובבקשה חברים, תבואו, תנו כתף, תתמכו בעצמכם באותם פעילים מדהימים שהם חזית של מדינת ישראל. טוב, אני נודניקית כרגיל, אני קוראת לחברת חשמל לבטל לאלתר את כל חשבונות החשמל לקשישים שנמצאים מתחת לקו העוני. לא קשה למצוא אותם, זה טלפון קטן לביטוח לאומי, לאפשר לקשישים בתקופה הזאת שאין יותר עמותות, אף אחד לא תורם כסף, לחמם את הבית שלהם. לחיית הבוק, חברת חשמל, שמישהו ישמע את זה. לפני מספר חודשים, כשהיה תיעוד של אלימות נגד מפגינים בבלפור, אני קראתי פה לחברי הימנים לא לפעול מתוך פוזיציה ולגנות את האלימות, לצאת נגד אלימות, כי אלימות היא אלימות באשר היא. ואני קורא עכשיו, באמת, סביב הנושא הזה של אלימות משטרתית, לשתף פעולה, קואליציה, חוצת מחנות מקיר לקיר של חרדים, אתיופים, דתיים לאומיים ושמאלנים, כולם נגד האלימות המשטרתית. אני קורא לחברים שלי בתקשורת להיזהר ולהיזהר הרבה יותר. באמת, תקשורת זה דבר מאוד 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 חשוב, אבל בשבועות האחרונים אנחנו רואים יותר מדי פשלות, גם פרשנים שטועים בדרמטיות בפרשנות שלהם, גם עובדות לא נכונות שמתנצלים עליהם אחר כך. בסוף אנחנו מאבדים אמון, הפער בין מה שמתרחש לאולפן לבין מה שקורה בחוץ הוא עצום, וחבל, כי זה פשוט נאבד את אחת האחיזות הכי חשובות שיש היום. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, תודה לברה לקרומבי, לדינה דיין, ליוטה שלזינגר. אגב, תשים לב, היינו היום מברל קצלנצו לברלה, מעניין, מעניין. אני מודה ש... ב-10:30 עדן הראל מערכת את השחקנית גלית גיאת. ועכשיו, גיל ססובר, שלום הפטריוטים, אוהב אתכם, מה נשמע? מה נשמע גיל?